אל תפלו ברשת, הטיפ היומי לגלישה בטוחה. אתם יודעים שאני בפייסבוק, נכון? איזה כיף זה! אני יכול כל היום לדבר עם חברים, להתעדכן, להעלות קטעים מצחיקים מהמקום האמיתי. בכלל, פייסבוק זה דבר מדהים, אם רק זוכרים לשמור על הכללים. נגיד שאתם בדיוק עושים לייק, כשפתאום ברקע אתם מקבלים הצעת חברות. מסי מברצלונה רוצה שתהיו החברים הכי טובים שלו. איזה כיף! היי, אל תהיו כאלה תמימים. לא מאשרים חברות לאנשים שלא באמת מכירים. ברשת, כל אחד יכול לקרוא לעצמו באיזה שם שהוא רוצה, ולבחור לשים איזה תמונה שמתחשק לו. אז אל תשכחו, בזמן שאתם גולשים, לא מאשרים חברות למי שלא מכירים. ואם יש לכם שאלה או התלבטות, תמיד שווה להתייעץ עם ההורים. אל תקלו ברשת, תהיו יותר חכמים מהאינטרנט. לפרטים נוספים, היכנסו עכשיו לאתר ערוץ הילדים.